השאלה מה מאיים על בתי הגידול הלחים קשורה בעצם לשאלה מה הכחיד את בתי הגידול הלחים בישראל, מה פגע בנחלים ובבתי הגידול הלחים שנלווים אליהם. בעבר בישראל היו שטחים הרבה יותר רחבים של בתי גידול לחים. למעשה יש שמעריכים שהיו, מה ששרד היום, מה שאנחנו מכירים היום כנחלים ובתי גידול לחים, הוא משהו כמו 3%, אחוזים בודדים ממה שהיה בעבר השטחים המוצפים. ישראל הייתה ארץ עם נופי מים הרבה יותר רחבים. אז מה בעצם קרה? למעשה עם ההתיישבות, בעיקר עם ההתיישבות החקלאית בישראל, שרצו לחפש מקורות מים לאבד ומקומות לאבד את הקרקעות, הלכו לאזורים, ללב הגני העיקבות, לאזורים הנמוכים, שהיו הפוריים ביותר, שבהם יש קרקעות פוריות, והתחילו להכשיר קרקעות חקלאיות לאורך הנחלים. ואם בעבר הנחלים התפתלו, והיה להם פרוסדור, רצועה רחבה, ובחורף כל האזורים שליד הנחל, המים הציפו אותם, היו אזורים של פשטי הצפה, לאורך הנחל, והיה לנחל רוחב, כל האזורים האלה למעשה נוקזו והפכו לשטחים חקלאים. והרבה מאוד אזורים שבהם היו נחלים בעבר, שבהם היו בתי גידול לחים, למעשה הנחלים הפכו לתעלות ניקוז. אז אם אנחנו הולכים היום באזור של נחל חדרה ונחל אלכסנדר ועמק החולה, כל האזורים האלה בעצם שהיו בעבר מערכות נחל רחבות, הפכו לאזורים שבהם הנחלים הם כמו תעלות צרות. אחרי שאיבדו את החקלאות, הפכו את הנחלים לתעלות ואיבדו את החקלאות עד גדות הנחלים, חיפשו מים להשקות את השדות. ואיפה היו המים? במעיינות. ולכן מאות מעיינות בישראל נתפסו לחקלאות, ועד היום הרבה מאוד מעיינות תפוסים אחוזים, אנחנו קוראים זה אחוזים, אחוזים לטובת החקלאות ומשמשים בעצם לחקלאות. אז ברגע שהנחלים הפכו לתעלות ולקחו להם את המים, הדבר הבא שקרה זה שהרבה מהנחלים זוהמו. למעשה הנחלים הפכו לחצר האחורית של היישובים, והזיהום העירוני או של היישובים הופנה אל הנחלים. במשך הרבה מאוד שנים רוב הנחלים בארץ היו מזוהמים. למעשה רק באזור אחד בארץ שרדו נחלים לא מזוהמים, כמעט רק באזור אחד. וזה האזור של עמק החולה, מקורות הירדן ועמק החולה, מה שאנחנו קוראים ארץ פלגי מים, ושם הרבה פעמים אנחנו נוסעים בשביל למצוא מים נקיים. באזורים האלה שמרו על המים זורמים ברובם, ונקיים עד הכנרת, כי הכנרת הייתה מאגר מים מאוד גדול, בית גידול לח, ששימש כמאגר מים לאומי. אבל ברוב האזורים בארץ, בנחלי החוף, הנחלים גם איבדו את המים שלהם וגם זוהמו. היום, לצערנו, רוב הנחלים הם בעצם תעלות, שלאורכם יש הרבה מאוד מינים פולשים. למרבית השמחה, הרבה מהמזהמים כבר הוצאו מהנחלים. היה עבודה מאוד יפה של המשרד להגנת הסביבה במשך שנים. ולמעשה ברוב הנחלים היום לא זורם כבר ביוב, בוודאי לא ביוב גולמי. אבל עדיין יש לנו הרבה מאוד עבודה היום בלשקם את המערכות האלה של הנחלים. כי היום כשאנחנו הולכים ברוב הנחלים, אנחנו מוצאים תעלה, מינים פולשים או מעט מאוד מינים שהם באמת ייחודיים לנחלים, והרבה מאוד מהמעיינות עדיין אחוזים, ולאורך הנחלים יש הרבה סכרים או חסמים הידרולוגיים. הנחל קטוע, המערכת ההידרולוגית של הנחל, מערכת המים של הנחל לא שלמה, ולכן הנחל לא יכול לתפקד כמו נחל בריא.